אנחנו למעשה אחרי אירוע של התפרצות בצומת גולני, למוזיאון גולני, גניבת נשקים, חלקם נשקים של חיילים שלנו שנפלו בקרב, ולמעשה הם משמשים כסוג של מסגרת, סוג של הנצחה לאותם חיילים, לאותו קרב. המשימה הזאת היא משימה סופר חשובה, מעבר לאיתור אותם עבריינים, מעבר לאיתור אותם חשודים שביצעו את האירוע הזה. המשימה שלנו בסופו של יום היא לנסות להחזיר את הנשקים האלה, את ההנצחה הזאת, למקום הראוי לה, בבית ההנצחה, בצומת גולני,